שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדון על הסמים בספורט. אם כן, אילו סמים קיימים בעולם הספורט? בהרצאותיי אני נוהג לחלק את הסמים בספורט לחמש קבוצות עיקריות, שאלו הם בעצם ההורמונים האנבוליים, סמי מרץ, תרופות משתנות, חוסמות בטא, משככי כאבים נרקוטיים והורמונים נוספים. וכיום אנחנו נתחיל בתרופות השכיחות ביותר, שהן בעצם תרופות ממשפחת הסטרואידים האנבוליים. הסטרואידים בבסיסם הם מבוססים על הורמון המין הגברי, הנקרא טסטוסטרון, אשר בפעילותו בעצם מזרז את הבנייה והשיקום של השרירים לאחר האימון. סטרואידים אנבוליים לרוב נלקחים במחזורים, בסייקלים כאלה של מספר חודשים, לרוב 3 חודשים וחוזר חלילה, עושים הפסקה וחוזר חלילה. בחודשי המנוחה לרוב הספורטאים משתמשים בשני תהליכים נוספים, כגון PCT, כלומר פוסט סייקל תרפי, ודטוקסיפיקציה, כלומר ניקוי הגוף, ניקוי הרקמות, ניקוי למנוע מחלות ולמנוע חסימה של הרצפטורים. התופעות הלוואי השכיחות של הסטרואידים האנבוליים הם בעיקר הפרעות בתפקודי כבד, פגיעה באשכים, אימפוטנציה, עלייה בשמנים בדם והכולסטרול, עלייה בלחץ דם, וכמובן תופעות לוואי נוספות, שלא נרחיב על זה בקליפ הזה, מצויות ברשת בקליפים אחרים שעשינו על נושא הזה. הקבוצה השנייה היא סמי מרץ, שבעצם מעוררים את הגוף באופן כללי, הם דוחים עייפות עקב השפעתם על מערכת העצבים המרכזית, הם מדכאים רעב ותחושת צמא, ולכן לעתים גם גורמים להתייבשות או לתת תזונה לפעמים. סמי מרץ גורמים להגברת התפקוד הלב, קצב הלב, מערכת הנשימה, עלייה במערכת הנשימה, בנשימות עצמם, עלייה בלחץ דם, ולכן תופעות הלוואי השכיחות שלהם הם נדודי שינה, פסיכוזות, התמכרויות לעתים קרובות ולעתים גם כן מוות. הקבוצה השלישית אינה תרופות משתנות, שניתנות בעולם הספורט מאוד שכיחות, בעולם הרפואה למעשה אנשים שסובלים בצקות או במטרה לאבד נוזלים עקב יתר לחץ דם או מחלות לב, כגון ספיקת לב, משתמשים בהם, אך לרוב ספורטאים משתמשים בהם בתרופות המשתנות, הם בעיקר מפתחי גוף, וספורטאים שיש להם קטגוריות משקל, מפתחי גוף משתמשים בהם בעיקר בכדי לאבד נוזלים בין תאים בגוף, וכתוצאה מכך להיראות חטובים יותר. ספורטאים שמתחרים לפי קטגוריות משקל שונות, הם גם הם משתמשים בהם במטרה לאבד 2-3 קילוגרם לפני התחרות, למשל אם ספורטאי מתאגרף במשקל של עד 80 קילו, הוא שוקל 82-83 קילו, אז הוא לוקח את זה ממש בסמוך, כלומר יום או באותו יום של התחרות, בבוקר, כמה שעות לפני, והוא יכול לאבד עם זה 2-3 קילוגרם של מים, של נוזלים, שאותם בדרך כלל הספורטאים מחזירים אחר כך בשקיעה. תופעות לוואי השכיחות של תרופות משתנות הן התייבשות בעצם, מכת חום כתוצאה מפעילות גופנית עד כדי מצב של מוות. הנזק העיקרי כאן הוא בעיקר לתפקודי הכליה ולכליות עצמם, לחוסר איזון אלקטרוליטי, לעתים אי ספיקת לב או דום לב כתוצאה מירידה או שינוי או חוסר איזון ברמות המלחים, כגון נטרן השלגן, קלציום, מגנזיום, שהם חיוניים להתכווצויות ולהרפיית השרירים, וכשמדובר בשריר הלב, זה יכול גם להגיע לדום לב, כשמדובר בדרך כלל לספורטאים פתחי גוף, התופעות לוואי שכיחה שלהם זה התכווצויות בשרירי הרגליים, בעיקר במהלך מנוחה, זו תגובה שכיחה. הקבוצה הרביעית אינה תרופות חוסמות בטא, תרופות שחוסמות את הרצפטורים בטא, שכמעט כל חולי הלב לוקחים, בטא בלוקרס מה שנקרא, הסם למעשה גורם לקצב לב וללחץ דם לרדת, ולכן ספורטאים משתמשים בחוסמי בטא, הם לרוב ספורטאים של כליה למטרה, ירייה באקדח, ברובה, חץ וקשת, כך שהספורטאים יורים בעצם בין שני פעימות הלב, כשהקצב נמוך מ-30, יש 2 שניות בעצם בין פעימה לפעימה, ואז הכיוון והכליה למטרה, היות וכשיורים, כשסוחטים את ההדק בכליה למטרה ברובה, אז יורים בין דופק בין הדפיקות, כדי שככה יש את הפחות רעד, האזור היותר רגוע, ואז יש יותר נטייה לפגוע במטרה כמו שצריך. הקבוצה החמישית והאחרונה הינה הקבוצה של משככי כאבים נרקוטיים, לרוב נגזרות של מורפיום, המטרה כאן למנוע מהספורטאי לחוש את תחושת הכאב, כתוצאה מקציעה, כתוצאה מאימון יתר או גורמים כאלה ואחרים, הסם בעצם, העוזר בעצם לשחקנים פצועים להיות מסוגלים לבצע את המשחק שלהם או את הפעילות שלהם.
על אף מצבם הגופני, ולרוב תופעות הלוואי הן התמכרויות ולעיתים גם כן מוות. והקבוצה האחרונה היא הורמונים, הורמונים שונים, לרבות טסטוסטרון, אינסולין ו-EPO, הורמון אריתרופויטין, הורמון גדילה. על הטסטוסטרון כאמור דיברנו כבר, הורמון המין הגברי, שמשתייך לקבוצת הסטרואידים האנבוליים. אך בהקשר יש הורמונים נוספים אנבוליים, כגון אינסולין והורמון גדילה, IGF-1, אינסולין גלייקוגן פקטור 1, שהם גם כן הורמונים אנבוליים. ה-EPO, האריתרופויטין, אינו הורמון בעצם שמופרש על ידי הכליות. תפקידו העיקרי הוא ליצור מצב של פוליציטמיה, כלומר להגביר את יצירת תאי הדם האדומים. לרוב הוא מצוי בקרב ספורטאי סיבולת, כגון לאצנים, רצים למרחקים ארוכים וכולי, כך שלמעשה יש לנו יותר נשאי חמצן, יותר red blood cells, RBC, שחיוניים להובלת חמצן מהריאות לרקמות, וכתוצאה מכך בעצם אנחנו בפחות נשימות באותה דקה יכולים לבצע את אותו מטלת ספורט. כלומר, יש יותר נשאים, יותר גורמים שמעבירים את החמצן מהריאות אל הרקמות השריר ופליטה של חומרי פסולת בצורה יותר מהירה ויותר יעילה. אינכם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו, לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם.